מה זה התיאטרון כמו שאנחנו מדמיינים אותו? כשאנשים אומרים, אנחנו מתגעגעים לתיאטרון, אנחנו מתגעגעים לבמה, אנחנו מתגעגעים, מתגעגעים, למה אתם מתגעגעים בדיוק? זה מה שאני רוצה לדעת. ופה אני רוצה ככה לתפוס אותם, ופה אני רוצה לבנות את הדבר החדש. מאיפה יוצאת נירה? נירה היא זמן והמקום כתקופה, היא קשורה לתקופה, היא קשורה לזה שנורא, אני אפילו לא זוכרת איפה ראינו את זה, נורא הצחיק אותי, השחקנים והשחקניות, גם המבוגרים שמתגעגעים, מתגעגעים לבמה, והם לא מבינים איך זה יכול להיות שהקהל לא מתדפק על דלתות התיאטרון, תיאטרון הבימה והקאמרי, הם לא מבינים איך זה יכול להיות, כי אף אחד לא באמת מתגעגע לתיאטרון. זה לא מעניין אף אחד, זה לא באמת עניין אף אחד. זה דבר שהוא נפלא שקורה, שהשינוי כאילו נכפה וחייב להשתנות. אני אדילי ליברמן, אני בת 41, שחקנית, עוצרת תיאטרון, כמו שאלה אני אומרת, עוצרת תיאטרון. מורה לאימפרוביזציה, לאילתור, נועה קול ומפין. חשבתי על זה הבוקר, זה נרקסיסטי לי מדי, ווואלה לא, כי אין באמת פסטיבל תמונה, ואמרת, אני פשוט אראה את האנשים. שזה מה שצריך לעשות עכשיו, פשוט להיות אנחנו, והאומנות היא לחיות את החיים במלואם, ועזבו את האומנות, בדיוק, זאת האומנות כרגע, לגמרי. יואו, זה מה שזה, באי לפקוט. הקמנו את פורום יוצרות התיאטרון לפני איזה שנתיים. דליה שימקו ואסתי זקה ועוד מלא נשים חמודות וטובות, חמודות, נחמדות מאוד. בתקווה שאולי דברים ישתנו. אז יש איזה שתי במאיות שעובדות ברפרטוארי, שנותנים להם לביים, איזה מחזאית. זה פחות או יותר הסטטיסטיקה של נשים שעובדות בתיאטרון. פרינג' זה אחרת. כי אנחנו לא מרוויחות שם כסף, אז זה בסדר. את צריכה לחטט רגלייך, את צריכה לחצוב את השביל בעצמך. וכמה נשים יש בתיאטרון ילדים לעומת גברים? יש הרבה יותר. ברור, כי אנחנו, זה כאילו הנישות שזה בסדר, ואז אנחנו לא מאיימות על אף אחד. זה תקרת הזכוכית המפורסמת, שאנחנו הרבה פעמים גם לא מודעות אליה. אבל גם כשאנחנו מודעות אליה, אני רק יכולה לדפוק עליה. אני לא באמת מצליחה לשבור אותה. לא יזיק לי משהו פאלי. להחזיק איזה משהו פאלי, ותמיד טוב. מכל עבודות הבית. כן, אני מתנדבת במרכז סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. מהרגע שאת חובשת את המשקפיים האלה, לי לפחות, אין אפשרות להוריד אותם. את רואה את העולם, וכל הזמן זה גם משתנה. עכשיו גם המיטו, זה בכלל מציף. כאילו, העולם גם מסנכרן את התדר, כאילו. פעם כשאמרתי בקורסים וכזה, כולנו טרדנו מינית, כן? אנחנו כולנו באותו קו, נכון? כל אישה, יקמו לי את הפרצוף וכאילו, מה? הייתה הכחשה מטורפת. היום זה ברור שאני מגיעה לילדות בכיתה ח' ואומרת את המשפט הזה, אז מהנהנות ומבינות עניין, וזה בסדר. כאילו הבושה מתחילה להיות מנוטרלת, הבושה היא שלו, האשמה היא שלו, ולא שלי. זה מה שמשתנה. כי המנגנון הזה של להיות בבושה ואשמה על זה שהותקפת מינית, הוא לב העניין. מה מקומי בהפגנות? לא, חייבים לצאת להפגנות, זה כן. קודם כל זה הדבר הכי טוב שיש עכשיו. כאילו מבחינת אם אני כבר מדברת על הופעות או על פרפורמנס או על... מה שנקרא איבנט, איבנטים חיים, אז בלפור זו דוגמה מעולה לווייב מעניין שקורה הרגע, עכשיו. כאילו, מה אנחנו מתפלאים? עם שכובש חיים בכאלה, בכזו רמת שחיתות ואלימות ולחות. ואז מתפלאים שהדבר הזה קורס לתוך עצמו ושיש פה מלחמת אחים. ותכף יארג כאן מפגין. אתה מרגישה מחוברת לפה יותר בכלל? מאוד מחוברת לפה. באנשים, כאילו, החברים והחברות, המשפחה, השפה,
התחושת שייכות לתרבות, גם כשהיא קורסת, גם כשהכל מתפרק. אז מה בכל זאת מחזיק אותך פה? תיאטרון.